אז מה אתה אומר? אתה אומר לי יש תודעה, נכון? נכון. עכשיו, התודעה זה האטומים ומחוץ לאטומים. הנשמה נמצאת בתוך הגוף ומחוץ לגוף. בתוך הגוף. היא, הנשמה, זה האטומים עצמם או שהיא מחוץ לאטומים עצמם? היא מחוץ לאטומים עצמם. אז אם מחוץ לאטומים עצמם, אולי גם לרכב יש נשמה. לרכב יש אטומים, אין לו נשמה. איך אתה יודע? אני אגלה לך סוד, רגע, שנייה, לא, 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 לא. מה יש נשמה, כן. תקשיב, תקשיב, תתרכז, תתרכז טוב. אם עכשיו אנחנו לוקחים אותך למעבדה, ולוקחים בובה מפלסטיק, מכניסים, רואים שני אטומים, לא יודעים שלזה יש נשמה לזה, נכון? נכון או לא נכון? אם עכשיו ניקח אותך, אז תגלה, אז אני מבין. תבדוק, אז תבדוק, אם עכשיו ייקחו אותך למעבדה, מכניסים את הגוף למעבדה. עכשיו, לוקחים פסל, שמים. אומרים מצא, מי זה בן אדם, מי זה פסל, אי אפשר לדעת. רגע, אני אשאר לך. מה? ניקח אדם מת ואדם חי, נכניס פה גם בתוך זה, אף אחד לא ידע היום. נכון, זה אותו דבר, נכון. עכשיו, למה? אז באמת. שנייה, כי הוא מדבר איתך והוא לא מדבר איתך, זה הבדל היחיד. איך אתה יכול לדעת, עכשיו נגיד אתה רואה מישהו שוכב ומת, איך אתה יכול לדעת אם הוא מת או חי? תלוי, הוא מדבר איתך. לא קרה קטע שמישהו עשה כאילו הוא מת, אז הוא פתאום מדבר איתך, אז אתה חי? הבנת? מה שאני בא להגיד, אם התודעה נמצאת בתוך האטומים, אז גם לשולחן יש תודעה. אם אתה אומר, לא, מה פתאום? התודעה לא נמצאת בתוך האטומים, בחוץ. אז אולי גם לא יש תודעה בחוץ. אז איך אנחנו יכולים לדעת את זה? אתה יכול להבין שאין הבדל. זה מה שאני מסביר. מה אין הבדל? אין הבדל ביני לבין השולחן הזה? אם יש, תסביר לי מה. שאני לא יכול לדבר, אני יכול לעזור אותם ולשם אותו מקום. אולי הוא יכול והוא לא רוצה לדבר. אין דבר כזה שהוא לא יכול. אם הוא היה יכול, בטוח שהוא לא עושה. אתה יודע לרקוד, עכשיו אתה רוקד. אם הוא יודע לרקוד, הוא היה רוקד. לא, הוא יודע לרקוד ולא רוקד. יש הרבה דברים שאתה יודע לעשות שאתה לא עושה. מה זאת אומרת, שאתה לא יודע לעשות אותם? לא, אולי אני לא יודע איך להתכוון לשם. אולי גם הוא לא יודע להתכוון לשם. כל מה שתגיד לי לגבי מה אני אגיד לך, כל מה שתגיד לי לגבי מה אני אגיד לך. סבבה, אבל עכשיו אם אני אתן לו מכה, זה לא יחב, לא ישמע עין. אתה יכול אפילו לעשות שתשמע עין. תעשה מכה, תראה, הנה. עין, רגע, שמעת? זה לא יישבר. יפה, נראה דם, לא יקרה שום דבר. לא יקרה, יקרה, משהו אחר גם אם יחתכו לך עצם, זה רק בגלל החומר, גם אם יחתכו לך עצם לא ירד דם. כי הוא פשוט מחומר אחר, אין לי דבר, מה זה שונה? הבנת? עכשיו השאלה המעניינת, זה אם נגיד... אולי אני מבין, אבל לא מסכים אתכם. עכשיו אני רק רוצה לתת נקודה אחת למחשבה. אם נגיד גוזרים לך שערה ושמים את זה בצד, אז לשערה הזאת יש תודעה או אין תודעה? כי אם יש לה תודעה, וכשקודם היא הייתה פה, היה תודעה אחת, כאילו... אם יש תודעה אחת לכל המערכת הזאת, אז אם הוצאתי רגע, יש עכשיו תודעה. כן. ואיפה התודעה הזאת הייתה קודם? או שאולי יכול להיות שיש לך תודעה אחת לכל זה, ובו זמנית יש תודעה לכל שערה. זאת אומרת שזו תודעה על תודעה על תודעה, זאת אומרת שיש תודעה על הציפורן, ויש תודעה על האצבע, ויש תודעה... יש סיפור הכרגרה, שבא איזה... מה שלך היה תודעה על המלך, אומר לו, זה הכרגרה, והוא אומר, בסדר, אתה מוציא גלגל. זה גם הכרגרה, אבל או שהכל, כי גם אתה, מה אתה שונה? אז לפי מה שאתה אומר, לכל השום יש תודעה. לכל מה שאתה... כל מה שאתה יכול להגיד, כאילו, כל צורה שאני יכול לראות. כל ישות, ישות. ישות? כן, כן. וגם זה לא מדויק, כי אז אתה אומר שיש... מה כאילו הבדל בין צורה? למה גם זה לא מדויק? צורה ישות אותו דבר. אבל למה זה לא מדויק? כי אז אתה אומר שיש תודעה, ויש משהו שהוא לא תודעה. שזה גם תודעה. תבין? בסופו של דבר, אין הבדל דבר כזה. אז כאילו, זה כמו שאני אומר, להם גם יש תודעה. כן. אבל אז כבר אין משמעות לתודעה. כי אם לכולם, אם הכל זה תודעה, יש משהו שהוא לא תודעה? לא. אז אין דבר כזה תודעה. רגע, אבל זה אני הצעתי עכשיו. אני מייצר את הדברים האלה, לא הוא מייצר אותי. גם אותך מישהו מייצר. אוקיי, אבל זה זרע. מה? זה זרע. זה נשמה שגודלת בתוך הנשמה שלי, כאילו. זה לא נכון, זה אטומים שגדלים. אם עכשיו השולחן הזה אתה תוסיף לו עוד חלקים, הוא יותר גדול, נכון? איך הגוף שלך מתפתח? כי אכלת, זה גדל. מה אתה שונה מעץ בשדה? מצומח? חוץ מהקטע שאני מדבר, אין בין אנושים, גם לא יש נשמה. נו, אז מה אתה שונה מפסל? תוסיף לו עוד פלסטיקים. דומה, מה אתה שונה? מחובות, ירקות לך. טוב, בוא נמשיך קצת, הלאה. בכל מקרה, מה שבאתי להגיד, שנתבוננו בזה, שפה יש הנחת עבודה שאומרת, שמה שקורה בתוך החלום, זה הבימאי של החלום, זה זה שחושב את החלום. תתבוננו בזה.
וגם על זה יש איזה שאיפשהו פרקים שמסבירים שאולי אתה שולט באו שבחוץ. יכול להיות מלא וריאציות. אוקיי, מי רוצה להמשיך? איפה אנחנו נמצאים? תמשיך אתה בעמוד 191, בחלק השני עמוד 191. כאשר? 191. כן, אז אני אומר, 191. אה, קריאת ההודעה של האדם נמצאת בשתי מציאות מקבילות בו זמנית. כי האישות של האדם נמצאת גם בעולם שלנו, והיא זו שאחראית לכך שהאדם יהיה מודע לתחושות של הגוף בשעת השינה. כגון, לדוגמה, אם יש שריפה שאדם מתעורר ממנה, ואדם שמתעורר ממנה הוא אדם שנמצא כאן בעולם הזה שלנו, כי בעולם שבו נמצא האדם בשעת החלום, שם אין שום שריפה כאן. זה נכון. זה הבנו? זאת אומרת שאתה נמצא גם פה, כי אחרת לא יתעדה להתעורר. אוקיי. וכאשר? וכאשר קוראים בשמו של האדם, הוא מתעורר. למרות שאדם נמצא בכלל בתוך החלום, בעולם אחר, במקום אחר לגמרי, משום שהתודעה של האדם שנמצאת בחוץ לחלום, היא זו שממשיכה לתקשר עם העולם שלנו שנמצאת מחוץ לחלום. אחרי זה גם הגיוני, הגיוני. אוקיי. וכל האירועים, וכל האירועים וכל הישועות וכל מה שנמצא בתוך החלום, כל הדברים האלו, הם נמצאים בתוך המחשבה והתודעה של הישות שחושבת אותה. החלום, שהיא נמצאת מחוץ לחלום, ומצד האדם שחושב את החלום, מנקודת המבט שלו, אין שום הבדל כלשהו בין המהות של כל הישויות שנמצאות בתוך החלום, כי המהותן של כל הישויות שנמצאות בתוך החלום, היא המהות האחת, שהיא המהות של העצם, המחשבה של האדם שחושב את החלום. מה זה אומר? שכל מה, כל האירועים שקורים לבן אדם בתוך החלום, כל האירועים האלה, איפה הם קורים? איפה הם קורים? במחשבה. איפה הם נמצאים בתוך המחשבה? עכשיו, כל הישויות, כל מה שישנו בתוך החלום, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. עכשיו, אבל מה כתוב? כתוב ככה. זה נכון עד כאן? זה נכון. כן, לא, אבל תקלוט את הקטע. אתה לוקח מקום שלם ומכניס אותו לתוך מחשבה. כי כל זה, המקום הזה, יכול להיות שהוא בתוך מחשבה של מישהו אחר. יכול להיות יקום שלם. נכון, אתה יכול להכניס יקום שלם. אין סוף, כמה מקום נכנס לתוך מחשבה אחת? כמה שאתה רוצה תכניס? תכניס עוד, סע, כמה שאתה רוצה, לא נגמר. נכון? אין לך הגבלה. עכשיו, ומה כתוב? כתוב שמצד זה שחושב את החלום, אין הבדל בין כל מה שיש בתוך החלום. דרך אגב, כל מה שכתוב פה, זה נכון, נגיד לגבי טום וג'רי. כי הטום וג'רי, אתה הבימאי, אתה יוצר להם סרט, ובתוך זה יש לנו את טום וג'רי. מה זאת אומרת? רגע, יש להם בחירה, אין להם בחירה, איפה האירוע הזה מתרחש? איפה הוא התרחש? אבל לא מבינה את זה, נניח טום וג'רי, כן? לא יכול להיות שהבמאי, מתוך ראייה שלו, יגיד, טום, יש לו אפשרות בחירה, יכולת בחירה, לג'רי אין? לא. כי? למה לא? כי הוא מהווה אותם. נגיד שכן, אוקיי? נניח שכן. למה זה לא יכול להיות? אני אסביר לך. היא שואלת, אולי הבמאי נתן זכות בחירה להוא, ולא הוא לא יכול להיות. זה כולם שואלים את זה, אתה לא מגיע בשאלה. למה לא יכול להיות שיש לבן אדם בחירה? נגיד טום וג'רי, למה לא יכול להיות שהבימה ייתן לטום בחירה? למה? כי טום וג'רי, נגיד הוא יגיד לג'רי אין, לטום יש. אבל טום וג'רי נמצאים בתוך משהו. טום, איפה הוא קיים? הוא קיים, אבל אין לו... אבל אין לו ישות עצמית. הוא לא באמת נמצא, הוא כאילו... הוא בכלל פריימים, הוא פריימים, נכון? הוא לא באמת קיים, הוא רק חצף של פריימים. זה כמו שיש עכשיו את הפרסום בטלוויזיה על איזה פלאפון, שורים כזה רגדנית שרוקדת. ולקחו מלא פסלים, ואתה נוסע מהר, אז היא מצטער לך כאילו יש ריקוד. כן. אבל היא לא נמצאת בשום מקום. היא לא רקדה בשום מקום. זה רק בגלל שאתה לא יכול לקלוק את התמונה באותה מהירות, כאילו שיש כאילו את הרצף. אם עכשיו נגיד אני אשים לך פה 1,000 פסלים, שביחד אם אתה תסתכל מהר, יראה לך רקדנית רוקדת. עכשיו הרקדנית שרוקדת. כמו שעושים את זה גם ביומנים כאלה, שעושים את זה. עכשיו הרקדן הזה שאתה רואה אותו, הרקדן הזה, יש לו תודעה. יכול להיות שיש לו בחירה? לא. איך יהיה לו בחירה? מישהו מהווה אותו. אין לו ישות בכלל. הוא בכלל לא קיים. אז איך יהיה לו בחירה אם הוא לא קיים? רגע, רגע, אולי הוא תראה שהוא מהווה פה. זה מה שאנחנו מגלים לך. כאילו הוא יכול לחוות בחירה, אבל זה רק בגעיל, ככה זה לא קיים. גם מישהו גם עושה שתהיה לך בחירה. רבי נחמן אמר, עד שלא חזרת בתשובה, אתה לא קיים. הבנת? אבל אם אתה לא קיים, אבל אם אתה לא קיים, זה אומר שאתה מישהו אחר. אם אתה לא קיים, אז מי אתה? אז ישבתי את זה שני המון פעמים, ואתה יודע מה צריך למצוא. תחשוב, אם אתה לא קיים, אז מי אתה? מה שקיים.
אתה מבין את זה? שאתה אומר, אני... התפצלו. אם אתה... כן. לא קיים, אז מי אתה? מה שקיים. מה שקיים? כל מה שקיים. בוא נצפה שאלה תופיע. זאת אומרת שיבוא יום שאתה... זאת אומרת שאתה... רגע, אתה... מי זה אתה? מי זה הוא? כן. לא, זה אני. וזה חלקים בגוף. אוקיי. זה מתחיל יותר מידי... מה יפה? אז מה אמרנו? את הבנת למה לא יכול להיות בחירה חופשית חלקית? זה יכול להיות רק אם יש מקום שהבימה לא נמצא שם. אבל המחשבה של החולם היא מקיפה את כל החלום, היא ממלאת את כל הישויות בחלום, היא גם ממלאת את הישויות בחלום והיא גם עוטפת אותם. מה שאני מבינה שמבחינת ההוויה, המהות, לא יכול להיות הבדל. נכון. מבחינת החוויה של אלו שבחוויה, שבחוויה יכול להיות הרבה דברים. יכול להיות הבדל. תחשבי על עוד משהו, הרי כל הדברים שבחלום עשויים אותו חומר, אז איך הם נראים שונים? בדיוק, הרי אם לקחו חומר אחד שקוראים למחשבה, איך מהחומר הזה שקוראים למחשבה עשו 100 צורות שונות? אבל זה אותו חומר. זה אותו שאלה, איך נהיה 100 צורות שונות מכלום? זה אותו שאלה בדיוק. אבל באתי להגיד, ההוויה ממלאת את החולמים, את החלום, את החלימה, את הכל. אז לא יכול להיות שתגיד יש לו בחירה, אבל איפה הוא קיים בכלל? איפה מקומו? מי הוא? איפה הוא? זה היחד. בחירה לכאורה הוא. הוא בקושי קיים בכלל. איך אתה יכול להגיד שיש לו בחירה, הוא בקושי קיים. זה כמו נגיד עכשיו, אני שואל אותך, את יכולה לדמיין פיל ורוד ולתת לו בחירה? את מסוגלת? כן. כן, איך את נותנת לו בחירה? תני דוגמה, תני דוגמה, נגיד תדמייני פיל ורוד, דמיינת? נגיד, מה הוא בוחר לדוגמה? הוא בוחר אם בוחר מקפוץ או לא? הוא בוחר מקפוץ או לא? הוא בוחר בשבילו. כן, בדיוק, אבל את בוחרת בשבילו, את לא יכולה, איך הוא יבחר? מישהו צריך להחליט לו מה יבחר? מה החליטה אם הוא ילך בכלל? אם הוא יזוז, הוא יישאר... את מחליטה אם הוא יחשוב שיש לו בחירה או לא יחשוב שיש לו בחירה? כל דבר. את גם מחליטה אם הוא יחשוב שהוא בחר או אם הוא יחשוב שהוא לא בחר? כל הפיל הברות כאילו? אתה לא הפיל הברות, אתה הבימאי. ואני גם הפיל. אתה גם הפיל וגם הבימאי. ראית את הקלטה? כשאתה בחלום מי אתה? אתה גם הבימאי וגם השחקן, הבנת? אז אותו דבר פה. זה נורמל, יותר... טוב, ואף על פי... איפה עוד נראה? פרק האחרון. בפסקה האחרונה, בעמוד 191. ואף על פי שמנקודת מבט חיצונית לחלום, כל האירועים שקורים לאדם בשעת החלום, לא באמת קורים בעולם האמיתי שלנו. ואף על פי שמנקודת המבט שחיצונית לחלום, אין שום הבדל בין הישיות שנמצאת בתוך החלום, ואין כולם ישות אחת ממש, עם תודעה אחת ומהות אחת וכו'. כי אין כולם הישות העצמית של המחשבה של אדם שחושב את החלום. מה שאמרת עכשיו, הפיל הברות. אה? זה כאילו... אוקיי, רגע, תמשיך, אף על פי כן. אף על פי כן, עבור חלק של התודעה של האדם שנמצא בתוך החלום, עבורו כל האירועים האלו קוראים באמת, ובתוך החלום. המילה פה באמת תמיד עם הסוגריים, כי בעיניו זה לא באמת ובעיניך זה באמת. בתוך החלום... יש הבדל גדול בין הדומם, צומח, חיים, מדבר, שנמצאים בתוך החלום. ויש הבדל גדול בין אדם עצמו שנמצא בתוך העולם של החלום. לבין שאר בני אדם שנמצאים בתוך החלום. למרות שבאמת כל האירועים וכל הישויות שנמצאים בתוך החלום, כולם מתרחשים ונמצאים בשום מקום ממשי, מלבד מאשר בתוך המחשבה של זה שחושב את החלום. אז בוא נקרא אותך, נראה מה כתוב. מה כתוב? כתוב ככה. הכיסא טיפה. מה כתוב? מנקודת מבט חיצונית לחלום, כל האירועים שקורים לאדם בשעת החלום לא באמת קורים בעולם האמיתי שלנו. זאת אומרת, האדם מניח שפה זה העולם האמיתי, מה שקורה בחלום לא באמת קורה. נכון? אוקיי. עכשיו, זאת אומרת, מנקודת מבט חיצונית לחלום, פה זה העולם האמיתי ושם זה כאילו זה לא באמת, זה לא באמת קורה, זה לא באמת קרה לך, זה רק חלום. עכשיו, בנוסף לזה, רגע, אבל אף על פי כן, איש, אתה בתוך החלום, זה לא מעניין אותך שהוא בחוץ אומר לך זה חלום. אתה אומר, אני פה במציאות, זה קורה לי. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו, אותו דבר כתוב. חמישי שבעים ובוא. עוד דבר כתוב, כתוב ככה. אף על פי שמנקודת המבט שחיצונית אין הבדל בין הישויות, זאת אומרת, תסתכלו. מצד נקודת מבט חיצונית לחלום, אין הבדל בין הישויות שבתוך החלום. דומם, צומח, חיים, מדבר, זה הכל רק חלום. האם יש הבדל בין
רכב שנוסע בחלום לבין הבן אדם בחלום, שניהם זה חלום. אף על פי כן, כשאתה בתוך החלום, אתה חווה הבדל, אתה אומר, לא, זה אני, זה לא אני, זה תודה, זה לא תודה. זה, כמו שאומר, זה דומם, זה יש לו תודה, הוא מתחיל לעשות ספקולציות וסיפורים עליהם. עכשיו עוד דבר. עכשיו, בהמשך פה כתוב עוד הבדל, כתוב שמצד המחשבה שמחוץ לחלום, אין הבדל בין האדם לבין כל שאר הישויות. זה הכל ישות אחת בעצם. אם אתה מדמיין... בין הבמיים, כאילו? לא. האדם? הבמיים לא מצביר בין כל הישויות. כשאתה בחלום, כן. כשאתה עכשיו ישן, אתה חולם חלום, עכשיו אתה חווה שאתה זה מישהו אחד ושכל השאר זה לא אתה. נכון. אבל באמת הם לא אתה. לא. הם לא אתה שבתוך החלום. כן. אבל הם אתה האמיתי. עכשיו, מי משהו יותר אמיתי? אבל מי אתה באמת? אז זאת אומרת, זה שחולם הוא כאילו אחדות. כאילו בגדול. ואני כאילו, וזה שחולם, והצורות זה כאילו הנפרדות, שזה לא אמת. זה אמת. אמת, אבל כן, במקום אחר. נכון, יפה. הנה הבנו. וכתוב, למרות שבאמת, במרכאות, כל האירועים וכל הישויות שנמצאים בתוך החלום, כולם מתרחשים ונמצאים בשום מקום ממשי. הרי כל האירועים של החלום איפה קורים? בשום מקום. הם קורים באיזה מקום, אבל הם לא במקום ממשי. אבל תבינו, מה זה אומר, בדיוק. אתה אומר, אבל הנה מקום גדול. אני אומר לך שמה שפה ושם נמצא באותו מקום. אתה אומר, לא אותו מקום. אתה אומר, אפילו אפשר למדוד קילומטר, מפה לשם אפשר למדוד את זה בקילומטר. אבל זה וזה נמצאים בשום מקום, אז איך למדוד את הקילומטר? אתה מבין? אתה בטוח שזה וזה ברחוקים. בתוך חלום. לא, גם אתה מבין שבחלום, כאילו, אתה יכול למדוד קילומטר. נכון, אבל זה לא... בין לך בחלום. זה גם, כאילו, כמו שאתה... אז כאילו, אין בכלל כאילו... אבל איך מדדת את הקילומטראז' אם אתה באותו מקום נמצא? תקשיב, אם אתה עכשיו נגיד מדמיין עולם, אפשר בתוך העולם הזה למדוד קילומטראז' בדמיון? אבל איך אתה יכול למדוד מקום אם זה בתוך מחשבה אחת? זה כלום בעצם, הרי זה לא נמצא פה. תסתכל, אתה עכשיו יושב, המחשבה שלך תופסת מקום, כמה מקום היא תופסת? לא. תקשיב, אם עכשיו אתה נגיד נכנס לחדר, אתה נגיד X כאילו, נפח, עכשיו אתה נכנס, אם אתה נכנס עם מחשבה או בלי מחשבה, זה תופס מקום. אין הבדל. המחשבה לא תופסת. אם נגיד לדוגמה, ניקח שולחן נכניס לחדר, ניקח בן אדם באותו נפח נכניס לחדר, אין הבדל, לא אומרים לא, אבל הוא חושב, זה תפס יותר מקום. אותו דבר. אבל שאתה יכול להגיד, אולי גם השולחן חושב. אבל לכן זה תפס מקום, זה לכן זה אותו דבר. אבל בעיקרון, באתי להגיד, למרות שהמחשבה תופסת מקום, כן, אבל בדימוי שלנו היא כן תופסת מקום, כי איפה שיש מחשבה אין משהו אחר. אבל בדימוי שלנו מחשבה זה כאילו משהו שהוא לא ממשי, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא לא תופס מקום, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא לא במקום חומרי. בסדר? הוא לא במקום שנתפס על ידי החושים. המחשבה נמצאת במקום שלא נתפס על ידי החושים. מקום רוחני. מרחב זה מקום? כן, מרחב זה מקום. עכשיו, ולמרות שהמחשבה לא תופסת מקום שאפשר למדוד אותו בחושיים, אף על פי כן, אתה יכול בתוכו לחוות מקום שנתפס בחושיים. רגע, מרחב זה מקום בהגדרות של... בהגדרות שלנו. אולי יש מרחקים אחרים שאנחנו לא מכירים. אני באתי להגיד... אז לא מה זה עוד פעם, אנחנו מדברים פה על החוויה של המקום. בן אדם... אתה אמרת שכאילו שבחלום, כאילו, אין לו מקום, אבל... עכשיו... מה? כאילו אין לו מקום. תסתכל. מחשבה תופסת מקום. כל דבר שקיים תופס מקום, גם כלום תופס מקום, הוא תופס את המקום של לא כלום. כל דבר תופס מקום. מה? הוא תופס את המקום של מה שלא הוא. עכשיו, אלא מה? יש מקום שאתה יכול למדוד אותו במטר רץ, בחושים, אתה רואה חוש, העיניים רואה מודד, יש מקום, אתה מבין שזה תופס מקום, אבל אתה לא יכול למדוד את המקום הזה. זה מחשבה. כן, אבל הוא עדיין תופס מקום עכשיו. עכשיו, לכאורה, מה תופס פחות מקום? מחשבה או חדר? מחשבה. נראה, אם אתה נגיד, אומר לך, אין כניסה. אתה אומר, אני יכול לחשוב על זה? אומר לך, תחשוב כמה שאתה רוצה, זה לא תופס מקום, נכון? כן. אז אתה אומר, אם לחשוב לא תופס מקום, אז איך...